אילנה בעלת תואר ראשון בחינוך לגיל הרך, מיישמת ידע וניסיון רב בניהול גן פרטי משגשג כ-15 שנים, והתמודדות עם אתגרים בגישה יצירתית. בשנים 2001 עד 2005 צברה ידע וניסיון רב בארצות הברית, בעבודה במסגרת קהילות יהודיות בשיקגו ואטלנטה, ממקימי בית הספר הישראלי בשיקגו. אנחנו נחפש גנים לילד ראשון, וילד ראשון זה תמיד סטרס, למי אתה מוסר אותו. עשינו סיור בכמה גנים, הגענו לגן של אילנה, והיינו אני ואימא שלי, ואני זוכרת שאיך שנכנסנו לגן של אילנה, הבנו שמשם אנחנו לא יוצאים. הכי כיף היה לראות את ההנאה בעיניים שלהם, את הבוקר, שהורה הולך לעבודה ונפרד מהילד, ורואה אותו עם חיוך כזה גדול, הולך ממנו. מצד אחד אתה גם מקנא, אתה אומר כהורה, מה, לא אוהבים אותי, אוהבים את הגן יותר. מצד שני, אתה יודע שאתה שם את הילד במקום כזה כיפי. מהות שיטת רג'יו אמיליה היא כיצד ללמד ולא מה ללמד. גישה זו מטפחת את הסקרנות הטבעית של הילדים ומפתחת בהם יכולות ליוזמה ולחקירה באמצעות פרויקטים. הגישה שמה דגש על תהליכי הלמידה הפנימיים שעובר הילד ועל חיפוש המשמעות של המתרחש בגן ובעולם בחיי היום-יום בתהליך של שאלת שאלות בו שותפים הילד, ההורה והמחנך. הדברים המיוחדים בגן זה הפרויקטים. למשל כשהבן שלי עומר היה בגן, אז אנחנו כמשפחה היינו אמורים לנסוע לאנגליה, והוא דיבר על זה הרבה, שהוא אמור לטוס לאנגליה, ואילנה לקחה את הנושא הזה של ארץ אחרת, וכל הילדים מאוד התחברו לארצות אחרות, ואז זה הפך להיות פרויקט בגן. מכל מיני כיוונים הגיעו לנושא של ארצות אחרות, אפילו מזה שפעם אחת עומר הביא כדורגל עם דגלים של ארצות,
ועד היום עומר יודע מעולה דגלים של ארצות מאז, כי הוא ממש הפנים את זה. שהיה פרויקט נוסף של טיסה, שזה גם התחיל מאהבה של שני ילדים לטיסה, אז הם גם חוו את זה דרך תמונות של מטוסים שונים, ומבנה המטוס, ומטוסי תובלה, ומטוסי קרב, ואפילו היה יום אחד שהם הפכו את הגן למטוס, עם אבא אחד שהוא דייל, הפך את כל הגן למטוס, והילדים באו לגן עם מזוודה, וחלק מהילדים אפילו היה להם תפקיד להיות הדייל במטוס, או הטייס והקברניט. הילדים זו הייתה חוויה נהדרת, וכהורים ראינו שאיך הם לומדים מתוך הנאה. אחייך אלייך, אחייך, אחייך אלייך, אחייך, שיר קטן אשירה לך, כי אני אוהב אותך, אוהב אותך. גאיה, תעשי אוהב. אוהב אותך. אוהב אותה. שנה בין הצעיר שלי אורי בגן, ואחרי יום כיפור הבנתי מאילן שהרבה ילדים דיברו על אופניים, אז פתאום הגן התמלא אופניים. מה זה התמלא אופניים? ציורים של הילדים והדבקות של הילדים שקשורים באופניים. במיוחד אני מגיע לגן, אז בגן עומדים אופניים הפוכים, והילדים באים ומסובבים את הגלגלים, ומסתכלים על הפדלים, מסובבים את הפדלים, את הגלגל הקדמי, את הגלגל האחורי. בקיצור, חווים את האופניים, שזה מה שעניין אותם מכל מיני זוויות אחרות, שהם לא חוו אותם קודם. תיעוד היא דרך של נראות ל100 שפות של הילד, לתת משמעות למחקר מתמשך של תהליכי למידה של הילדים, מחנכים והורים. האומנות שיוצאת מהסטודיו היא אומנות ממשית. הילדים לומדים על ציירים, פסלים ואומנים. כל החושים חוקרים על מנת ליצור מערכת יחסים עם העולם. הילדים חולקים צורת הסתכלות שהופכת את האלמנטים הרגילים של היום-יום למיוחדים. מה זה? מחושים. מה זה? מחושים. מחושים. כמה מחושים יש לו? 2, 3, 4. אוי, 4. זו רק עוד דלת פתוחה אל גילוי וידע על העולם, על האופנים בהם הוא עובד ועל המשמעויות בהם הוא עובד. אנו מאפשרים את התעניינותם והתפעלותם של הילדים המעוררים את הדחף לדיאלוג עם הידע. הסביבה יכולה להכפיל את התפעלותם של הילדים על ידי הבלטה והעצמה. בניית שייכות שכל אחד מביע את הייחודיות לחברה. כל ילד הוא מיוחד. יש אמונה גדולה ביכולותיו של הילד, ועקב כך הוא זוכה לאוטונומיה רבה.